היום נעסוק בענייני סוכות, בניית הסוכה, 4 המינים וכל המסתעף מזה. אז כידוע שאחרי צאת כיפור זריזים מקדימים למצוות, ודבר ראשון משתדלים להיפנות בעזרת השם לבנות את הסוכה, וזה הזמן של הזריזים. הסוכה צריכה להיות תחת כיפת השמיים ולא מכוסה מלמעלה באיזשהו דבר, וצריך לעשות את הסוכה במקום שאין שם ריח רע, אין שם בעיה של חתולים, עכברים וכיוצא בזה. למה אדם שהוא עושה סוכה במקום שהוא בעייתי, אז אי אפשר לישון שם, אי אפשר לאכול שם, אז במילא הוא יהיה לו בעיה לברך על הסוכה, לברך בתוך הסוכה וכו'. לכן צריך להימנע מכל הדברים הללו. אבל אדם יכול לבנות את הסוכה על ידי שליח. קודם כל צריך לשים את הדפנות, קודם הסכך. אני ממש מריץ ומקצר. דברים ברורים כדי שנוכל להספיק הרבה. דפנות הסוכה. צריך שיש 3 דפנות בגדר ימינות, 1 בקני. זאת אומרת 2 דפנות שלמות ואחת אפילו מקצת. לא חייב שיהיה 4 קירות, חייב שיש 3 דפנות בסוכה. והסוכה צריכה לעמוד בפני רוח מצויה. מה זה רוח מצויה? רוח מצויה זה רוח שהיא בדרך כלל, שעליה האדם יכול לסמוך. אם זה עומד ברוח מצויה, מה טוב ומה נעים, זה מצויה. אם זה לא עומד ברוח מצויה, אז במילא הסוכה היא נקראת פסולה. כי הסוכה היא לא עומדת. היא זזה כל רגע בכל רוח, זה נקרא שהסוכה היא לא כשרה. עכשיו, אם אדם רוצה לקשט את הסוכה, יכול לקשט אותה, רק צריך להיזהר שהקישוטים לא ירדו בצורה כזאת שזה יורד הרבה למטה, דהיינו שלא ירד יותר מ-24 סנטימטר מהתקרה של הסוכה. אבל אם זה יורד מתחת, אז יהיה אפשר לאכול ולשון מתחת, עדיף להימנע. יש כאלה שמים קישוטים, יורדים, כל מיני דברים תלויים. זה פוסל את הסוכה כאילו? או שזה זה לא פוסל את הכולה. זה לא פוסל את כולה. רק מה שכן, זה יוצר מציאות שאם אתה יושב מתחתיה ואתה אוכל, אתה בבעיה. לכן, לשבת בצד, לא לשבת מתחת לאותו קישוט. אם זה יורד הרבה למטה. רוב הקישוטים לא יורדים הרבה למטה. הבנתי. בסדר? מה שעל הקיר אפשר. כן, בוודאי, הקיר זה לא קשור. צריך להיזהר שלא יהיה חס ושלום סכך גזול. יש כאלה, ברוך השם, העיקר רוצים לזה ויכולים לקחת בטעות סכך ממישהו אחר. אז לכן להיזהר בזה גם כן. אם יש בסוכה מקום ללא סכך, כן, אז עוד פעם, אם יש קצת, זה לא פוסל את הסוכה. אבל אם יש מקום גדול שאין שם סכך, אז זה לא פוסל את הסוכה, אבל מכל מקום זה פסל את המקום שמתחת לחור. אם אדם יש לו פרגולה, יכול לשים את הסכך על הפרגולה, אין בזה בעיה. ולפי המחמירים, שיטת החזון איש וכיוצא בזה, שמים את החלק העליון, שזה הסכך, על גבי עץ. יש כאלה סוכות של ברזלים. אז יש כאלה מהדרים שיהיה על גבי עץ ולא על גבי ברזל. פרגולה מקובלת לאדמה. נכון, אבל יש פרגולה שהיא לא מעץ. יש פרגולות שהן עשויות מאלומיניום. אז פרגולה אוטומטית עם מכוסית, אז מה? לא. לא מדובר על פרגולה מכוסית. מדובר על פרגולה שיש לה רק את הקונסטרוקציה כביכול. לא כולה סגורה. כאילו דרך הפרגולה אני בדיוק נוגע בנקודה הזאת. צריך שהכלל יהיה שהצל מרובה, הצל של הסכך, של הסוכה, הוא מרובה מחמתה. זה הכלל. אם יש לנו את ההגדרה הזאת, על ידי הסכך, הסוכה היא כשרה. דהיינו שהסכך מכסה בצורה כזאת שהרוב מכוסה. צילה מרובה מחמתה זה ההגדרה. אם יש לנו את זה, מעולה. אם השמש היא נוקבת, יוקדת, סימן שהסוכה היא לא מסוככת כרגיל. זה לא טוב. קישוטי סוכה אמרנו. עכשיו, ערב חג הסוכות, דרך אגב יש מעלות עצומות. יש
המצווה שהיא דאורייתא של ישיבה בסוכה, יש גם מצוות אכילה שהיא דאורייתא גם כן, וזה בלילה הראשון פעם אחת. בלילה הראשון, הכזית הראשון בסוכה הוא דאורייתא. הוא מקביל לכזית הראשון כביכול של ליל פסח, שגם שם זה דאורייתא. מצוות עשה דאורייתא לאכול כזית. אדם יושב בסוכה, אוכל כזית, מקיים מצווה, תעשה דאורייתא. אוכל כביצה גם. בעין הרע, אתה אוכל כביצה? נו, אתה אוכל כמה ביצים אתה? אני אוכל חלה שלמה, אני עם דג. באמת, אתה גם מאלה, וואו. אני מפרק, לא חלה שלמה, אבל אני מפרק, אני גומר לתיקים. ברוך השם, אנחנו רואים את התוצאות פה, בלי עין הרע פה. ברוך השם. ברוך השם. טוב, ערב חג, טוב לתת צדקה בערב חג. לטבול במקווה, מעולה. ערב חג, אם זה בים. מעולה, עוד יותר, מעלה גבוה יותר מהמקווה. בטח. ים, מעיין, נהר, זה מים נובים, זה מים חיים, מעלה יותר גבוה. כל ההכנות, הכל, לא נדחק לרגע האחרון. יש תמיד כאלה, על הקסקס, על השנייה האחרונה, תמיד מתקיים בכל ההכנות, בכל העניינים, לכן לא מומלץ. כל ההכנות, האדם משתדל לעשות אותם לפני. שאז האדם מגיע בערב חג, הוא לא נכנס לחג בצורה שהוא מזפזפ. אתם יודעים מה זה מזפזפ? לא להגיע ככה. להגיע בצורה נעימה, נחמדה, לא להגיע שפוך. חבל. תפוס את עצמך, תכין מה שאתה צריך, שתגיע לערב חג בצורה ראויה. לקבל את החג בצורה שמחה, נינוחה, בעזרת השם. טוב. ביום שישי, משעה 3:30 כבר אי אפשר לאכול סעודה, כן? אי אפשר לאכול סעודה. בחג, תודה רבה, בחג, אז כמובן שמים בגדים נעים, בגדים יפים, לכבוד שבת, לכבוד החג. יוצא שבת וגם חג, לכן מי שיכול ראוי שיוסיף עוד תפשיל, כי מעלה גבוהה בסעודה הזאת, סעודה מיוחדת שהיא גם סעודה ראשונה של החג וגם סעודה של שבת קודש, אז מעלתה גבוהה מאוד. האושפיז זה אברהם אבינו, ולכן האדם יעדר ויעשה ככה, כיד המלך. כמה תבשיל צריך? 3, 4? כמה שיהיה לך משגת, אבל לא לעשות איזה חומוס ולחם ובזה. אתה מבין? אצלנו תמיד עושים הרבה, השאלה אם להיעדר בעוד. אנחנו ברוך השם רואים את התוצאות, כבר אמרתי, כן. ברוך השם. ברוך השם, בלי עין הרע, תשתו כזה ותשתו, למה לפחות אני צריך לשתות הרבה, עם כל מה שאנחנו מזיעים, השם נותן לנו זכות להזיע לכבודו בימים הללו, להזיע ולהזיע לכבוד הקדוש ברוך הוא, ברוך השם. אז אמרנו בגדים נעים, 6 ו8 דקות לערך כבר זמן הדלקת נרות, 6 ו8 דקות. רווק יכול להדליק נרות? בטח, כן? צריך להדליק נרות. באמת? בטח. מה שכן, להיזהר תמיד וגם בסוכות, לא להדליק את הנרות במקום מסוכן. תמיד לשים את זה. אבל אם אני מדליק אותם בתוך הבית, את הנרות, לא בסוכה, בתוך הנרות, בתוך הבית. אתה יכול להדליק בסוכה במקום שהוא לא מסוכן. לא, אין לי סוכה, אין לך סוכה, אין לך סוכה. אז אתה נאלץ לא לעשות בסוכה, אז בבית, כמו כל שבת. כל שבת? כל שבת צריך להדליק נרות. עם ברכה. תנסה לראות אולי אם אתה יכול. מה אתה שואל, דני? בסוכה זה כמובן על הזמן. דניאל. מסתבר שכאילו אני גר קרוב לים, אז אני רואה ממש את השקיעה. אז מסתבר שהשמש שוקעת יותר מאוחר ממה נכון. בזמן, הזמן שאני אומר של הדלקת נרות הוא לא זמן של השקיעה. אנחנו מוסיפים מהזמן של השקיעה. לא, הזמן של כניסת שבת. כן. שמסתובב ברכב ומודיע, אז זה תמיד איזה כמה דקות אחרי. נכון, בוודאי. הסברתי. כי הזמן של השקיעה הוא תמיד מאוחר מזמן הדלקת נרות. כי אנחנו תמיד מוסיפים מהשקיעה, אנחנו מוסיפים כלפי מטה כמה דקות כדי להוסיף מהקודש על החול. דהיינו שלהוסיף משבת על יום שישי. תמיד להוסיף, בטח. זה בוודאי. אני מכניס רוב הפעמים את שבת לפני. מעולה, אשריך, מעלה גדולה מאוד. מי שזוכה להכניס שבת או חג בזמן ולפני הזמן, מעלה עצומה. באמת. אשרה ואשרי חלקו. זה זכות. הערבית הראשונה של השנה, שמחים בה, מתפללים בנעימות ומתינות. האושפיזין, לקבל את האושפיזין,
יש נוסח כזה שאומרים, אולו אושפיזיני לאין קדישין. זה אירוח, לא? כן, מי האושפיזין? מי האורחים שלנו? האבות הקדושים. יסביר כבודו על 4 המינים. כן, מה אתה... אתה מקדים מאוחר למוקדם. לא, הוא פשוט סקרן. אל תדאג, יקבלו את ההסבר בעזרת השם, כולנו רוצה השם. אז בקידוש בלילה, אתה גם סקרן. בקידוש בלילה עומדים, נו, תקשיבו, תפסו ראש. בקידוש בלילה עומדים, מברכים, בור פרי הגפן אשר בחר להישב בסוכה, אחר כך שהחיינו, ואז יושבים. הבנו חבר'ה? את הקידוש בעמידה, ואחר כך בישיבה. ברוך השם. מה נשמע צדיק? ברוך השם, בסדר? ידעת שיש שיעור היום? כן, ידעתי, כן, ראיתי בקבוצה. החבר שלך, היית אומר לו, חבל. לא, הוא לא פה, הוא לא הוא פה. לא. ברוך השם, אשריכם שאתם מגיעים ערב חג. ברוך השם. השם שמח. זה נקרא בחינה, השבוע הזה, זה ערב חג. לא פשוט. חנות לחג. ברוך השם. טוב. שישי שבת הזה זה... שבת הזאת זה גם שבת וגם חג, כן? איזה יופי, איזה יופי. הוא כבר, ברוך השם, הוא כבר שיכור מהשמחה. יודעים, אפשר להשתכר מהשמחה, הוא כבר, ברוך השם, זמן שמחתנו. מתי אומרים את זה? בסוכות. למה? היחידי, שזמן שמחתנו. אדם יכול למשוך שמחה של קדושה. יונה הנביא, איך הוא זכה להגיע לדרגת נבואה? הוא שמח שמחה גדולה בסוכות, בשמחת בית השואבה, כתוצאה מזה הוא זכה קיבל נבואה. כתוצאה משמחה בסוכות. זה מדובר רבותיי. טוב. אישה לא צריכה לענות אמן על ברכת להישב בסוכה שבקידוש, כי הברכה לא שייכת אליה. לכן אנחנו יכולים לברך, אבל האישה לא חייבת בזה. בלילה הראשון יש מצוות עשה דאורייתא על הכזית, כמו שאמרנו, סעודת החג בשפע. ברכת המזון, בברכת המזון מי ששוכח בלילה הזה יעלה ויבוא, הוא צריך לחזור. יש בית פעמים בשנה שהוא חוזר על ברכת המזון בלילה. מתי זה? ליל סוכות וליל פסח. אדם שלא אמר יעלה ויבוא, הוא חוזר. למה? בשני המקרים דאורייתא. בליל סוכות ובליל פסח. בכללי ברכת המזון היא דאורייתא. כן, אבל פה בירכת ברכת המזון, אבל שכחת להגיד יעלה ויבוא. אז אתה יכול... אתה חוזר בגלל היעלה ויבוא עוד פעם על ברכת המזון כולה. זה פעמיים בשנה, בסוכות ובפסח. בלילה הראשון של סוכות ובלילה הראשון של פסח. ביום, אם שכחת, ודאי צריך לחזור. כן? עוד פעם, אני מסביר. אז צריך לחזור, כל הזמן, מה זה? לא כל הזמן, לא. בלילה, עוד פעם אני חוזר, בלילה חוזרים אך ורק בליל סוכות ובליל פסח על יעלה ויבוא אם אדם שכח. מה הכוונה? אדם סיים לאכול, ישב ברך ברכת המזון ופתאום הוא נזכר, לא אמרתי יעלה ויבוא. אז מה אני עושה? אם לא אמרתי יעלה ויבוא, בליל סוכות ובליל פסח אני צריך לחזור. על כל הברכה או רק יעלה? אני בשיעור, זה דחוף? אני בשידור, איזה שידור? אני באמצע שיעור. טוב. אתה גם בשידור. לא מוצאים אותו. אז שנייה אחת. תעצור את זה רגע, תעצור את זה רגע. יש פה בעיה שאני חייב לטפל בזה דחוף. איך אני עושה אבל שזה... מה שצריך אל תעשה פתיחות. מספיק שידוכים באמצע השיעורים. עוד אחד הגיע, ברוך השם. עוד אחד, גם לא שידוך בעזרת השם, גם השנה. יאללה, עוד מעט שידוך. כן יהי רצון, אמן, בעזרת השם. אז אמרנו, כזית הראשון זה דאורייתא, יעלה ויבוא לא לשכוח, בסדר? כמובן רבותיי, להיזהר בדבר הזה, לפעמים יש בסוכה כל מיני יתושים, כל מיני זבובים, כל מיני ברחשים, חרקים, אסור להרוג אף אחד ושום דבר. באמת? אפילו ליתושים? בלילה שזה חג זה דאורייתא. אבל אם אתה... זה שבת ויום טוב. אינסטינקט, למה? לפעמים יש ג'וק, משהו, מה תעשה? מה אתה עושה? תחייך אליו, תגיד לו מה נשמע? חג שמח, חג שמח. לפעמים נשים מפחדות.
נכון או לא? נכון או לא? הנה. מה יעשו? לא יהרגו? תוציא אותו עם הטאטה, בלי להרוג אותו, אפשר? אנחנו יכולים, אבל יש אפשר. נשים, אתה יודע. אפשר, זה מה שאני גם עושה. אם קורה מקרה כזה, מה עושים? לוקחים מטאטה ובעדינות מסלקים אותו. לא, אבל אסור לסלק. דני, עם כאלה רעיונות, זה אושפזין. אני לא שולח אותך לשידוכים צדיק. תגיד לי רגע, זה אושפזין. יגידו הרב שלך, אל תעשה בעיות. חרק לא יכול להיות אושפזין? לא. אצלך שיהיה, אצלי שלא יהיה, אצלך שיהיה. אתה עוד עונה, אתה אומר לי, לא מסתלבט עליו. טוב. זיקית, לא יכולה להיות. טוב, אם נפל סכך באמצע השבת או החג, מותר על ידי גוי להחזיר. אדם רגיל, זה מוקצה, הוא לא יכול להחזיר, יאמר לגוי יכול להחזיר. בסדר? אבל, טוב, לא ניכנס לזה. והבדלה, כרגיל, במוצאי החג, לא להסתבך עם זה. ישיבה זה רגיל בסוכה. לה, כי זה מוצא שבת. כן, אמת. יקנעז. טוב. לא. היו לעם ישראל במדבר 7 ענני כבוד שסובבו אותם. 7 ענני כבוד כנגדם זה אחד הטעמים שיש לנו את חג הסוכות. כנגד זה יש לנו את הסוכה. איך היו העננים אז? היו 4 עננים מסביב, נכון? מ4 צדדים. היה אחד למעלה, אחד למטה, ואחד שסידר להם את הדרך. סך הכל 7 עננים. בסדר? כנגד העננים הללו שהיו לאבותינו במדבר ביציאת מצרים, כנגד זה השם יתברך לפי אחד הטעמים נתן לנו את חג הסוכות. יש אומרים סוכות למה? כי הם בנו סוכות ממש שהם יצאו ממצרים, כנגד זה יש לנו חג הסוכות. נכון, גם אני מכיר את זה ככה. כן. טעמים ברבותינו, טעמים ברבותינו. לכן מכל מקום לדעת שיש את הטעם הזה, יש את הטעם הזה, לא להתבלבל. יש כאלה צדיקים, היו מנשקים את הדפנות של הסוכה. מנשקים. מה הטעם השני? חוץ מהציאת... עצם הסוכות, היו עושים סוכות ממש. היו בונים להם כמו סוכה שלנו, כביכול משהו מעין זה דומה, שהם היו במדבר בזמן הזה. לא, את זה אני יודע, מה השני? כנגד ענני כבוד. 2 טעמים שונים. טוב, עכשיו בואו ניכנס לנושא של מי חייב לשבת בסוכה. כל אדם מישראל, מגיל בר מצווה ומעלה, יש עליו חיוב לשבת בסוכה. כן? אבל יש כאלה שהם פטורים. עוד מעט אני אגיע למי פטור מן הסוכה. אבל אני קודם כל אומר מי חייב בסוכה. אז מי חייב בסוכה? מי שהוא מעל גיל בר מצווה והכל תקין אצלו, הוא חייב לשבת בסוכה. שאין אירועי יוצא דופן שעוד מעט אני אסביר מה הם. עכשיו, זה אדם רגיל ששוהה בסוכה. צריך לאכול בסוכה, לשתות בסוכה, כל מה שחי בחוץ ככה לחיות בסוכה. יש צדיקים שמשתדלים אפילו לא לשתות מים חוץ לסוכה, זה לא מעיקר הדין, זה חומרה, אבל יש כאלה שרוצים לעשות את זה, יש כאלה לא רוצים לצאת מן הסוכה בכלל. עד כמה שאפשר. עד כמה שאפשר. כמובן לא לעשות תשמישים מבוזים בסוכה, אבל בכל מקום, כל דבר שהוא בסוכה, ראוי לעשות אותו בסוכה. למה? אתה נמצא עם השם. זה המצווה היחידה שאתה כולך בתוך המצווה. איזה מצוות יש לאדם שהוא כולו בתוך המצווה? זה הסוכה, המקווה. לכן, מי שקצת מעיין, יראה בספר של רבי אהרון רטה, כן? בשער המקווה. שם הוא כותב לגבי העמלות של המקווה, הוא כותב רבי אהרון רטה בסוף, הוא כותב כל הצדיקים, מה שהם מכוונים בסוכות, זה אותם הכוונות של המקווה. למה? כי האדם הוא נמצא כולו בתוך המצווה הזאת. אז אותם הכוונות של המקווה, זה אותם הכוונות של העניינויים וכל מיני דברים ייחודיים וכוונות, זה אותם הדברים ממש. ככה רבי אהרון רטה מביא בספר טהרת הקודש בסוף. שער המקווה בסוף שם. אז לכן לדעת שיש בזה מעלה גדולה. הוא נמצא כל כולו בסוכה, הוא מתקדש כל רגע שהוא בסוכה, כל רגע הוא מקיים מצווה. תחשוב מה זה, כל רגע. המונה שלך דופק. תשתדל להיות מה שאפשר כמובן. לא צריך להצטער מזה. מי שיכול, כן? אדרבה, גם ייתן לבני המשפחה שלו, אפילו ילדים שהם כבר גדולים, לישון בסוכה, הכל, אין שום בעיה, מצוין. אז ככה, המצוות אכילה בסוכה, כל החג, אדם שאוכל למעלה מכביצה לחם, הוא חייב לאכול את זה בסוכה. כביצה לחם זה 56 גרם, 54 גרם, תלוי בשיטות, אבל חייב לאכול לחם מעל כביצה בתוך הסוכה, עם ברכה של יישב בסוכה.
אדם שאוכל פחות מהשיעור הזה, כן? הוא, נגיד, הוא רוצה לאכול חתיכה קטנה של כזית ומטה. הוא יכול לאכול את זה מחוץ לסוכה. אבל בדרך כלל כשאדם אוכל סעודה, אז ודאי, מה זה? זה 2 פרוסות לחם קטנות, זה כבר כביצה ומעלה. זה לגבי... פירות ודברים כאלה. רגע, דקה אחת. אני מתחיל מהחמור אל הקל. החמור ביותר זה לחם, לכן לחם תמיד בסוכה. אני יורד הלאה, זה המזונות. בסדר? מזונות אותו דבר. צריך לאכול מזונות בתוך הסוכה מעל שיעור כביצה. שני מזונות. בסדר? ברור? אבל כמובן בלי להישאר בסוכה. בלי ברכה של להישאר בסוכה. אדמה. עכשיו לגבי פירות, אורז, כל מיני דברים מהסוג הזה, במבות, כל הדברים הללו, זה דברים שלא חייב מעיקר הדין סוכה. אדם רוצה להחמיר, רוצה להתחסד עם קונו, יאכל גם את זה בתוך הסוכה. מעיקר הדין אתה יכול ללכת, לשבת ברחוב, על ספסל, לאכול את זה. אתה רוצה לשבת בבית שלך בכיף, במזגן, חם לך בסוכה, לאכול במבה וצ'יפס, לבריאות, אין שום בעיה. לא חייב סוכה בשביל זה. בשביל לחם חייב. למה? אדם נגיד לא רוצה לאכול כל השבוע לחם, כן? הוא לא רוצה כל השבוע לחם. הוא אוכל אורז, פירות, אוכל תפוח אדמה, כל מיני דברים. כל השבוע יכול להיפטר. אבל לא כדאי, חבל, תרוויח. כן, בדיוק. רגע, אבל לא רק סעודות. מה זה סעודות? שנייה. כאילו סעודות מסודרות, בוקר, צהריים, ערב. זה בשבת. כן. זה בשבת. מה אם עכשיו אתה נגיד סתם דוגמה רוצה לאכול בבית, אתה לא יכול, אתה חייב בסוכה? לא כך של במבה וביסקוט. אם אוכלים שאתה מפריע פה. אם אוכלים לחם, צריך סוכה. כל השבוע. אם אוכלים שאר דברים, אז צריך סוכה. זה החילוק. בדיוק. בסדר? זה לגבי הנושא הזה. זה לגבי הלחם. אבל שאר הדברים, אם זה פירות, אורז, צ'יפס, המבורגר, כל העניינים שלכם, לא חייב סוכה. המבורגר זה גם עם לחם. לא, יש כאלה אוכלים המבורגר עם צ'יפס בלי לחם, מה? אם אתה אוכל נגיד, מי אוכל ככה? בשר, תפוחי אדמה, סלט, הכל. כמה שאתה רוצה, תאכל. לא? בגלל שלא אכלת לחם? בטח, רק הלחם צדיק. מי שאכל לחם. לחם אכלת, ברכת המזון בירכת. לחם לא אכלת, לא בירכת. אתה מברך נפשות, אבל זה לא ברכת המזון. טוב. יש המון ריבוי הלכות, אבל אני לא אוכל לעמוד על כל הדברים. אני אומר את הדברים העיקריים. כל אדם ירחיב או זה שם אחר בגלל זה או שיש אירוע? אחרי זה נדבר על זה. טוב. תשמע את הדרך. תגיד לי, אתה גדלת באוטובוס, מה, אני לא מבין אותך. גדל איפה שגדל, רק שלא יפריע. בן ציון. גם ילדים, ברוך השם. שבח שמות. לעבוד. טוב. חייב אדם לישון בסוכה, אבל האדם שהוא לא יכול לישון בסוכה, הוא מצטער, כי יש לו רגישות לדבר מסוים, והוא לא מצליח לישון בסוכה, הוא פטור מן הסוכה. זה נקרא מצטער. אם יש לו לכלוך, יש לו רעש, יש לו קור גדול, כל אחד מהסיבות האלו זה פותר את האדם מן הסוכה. למה הוא מצטער? השם לא רוצה שאדם מצטער, השם רוצה שאדם יהיה שמח, יהיה לו טוב. אז אם אדם טוב לו, אדרבה מעולה, אבל אם אדם יש לו צער גדול מזה, יש לו שם בר מינן חתולים, מחברים, יש לו חבר'ה עושים לו מסיבה ליד, הרמקול דופק שם, עוד שני הדפנות שם מתפוצצות מהרעש. הוא לא יכול לישון שם, מה יעשה? לא יכול. או שהשמש יוקדת עליו והוא מסכן, אין לו מעבר, אין לו מזגן, אין לו כלום, וברוך השם זה תופס חום שם, אתה מרגיש גלגל שווארמה. אתה מצטער, זה נקרא מצטער, אתה פטור מלישון שם. אלא אם כן, אתה, ברוך השם, אין לך את כל הבעיות הללו, הכל מסודר אצלך, יש לך סוכה נורמלית, מקום נוח, נעים. לא מתענה, לא מתענה. זהו, ברכה, למה לא לישון בסוכה? מה שכן, צריך להיזהר בסדר שאדם עושה, בכל העניינים שלו, שאדם לא יגיע למצב שהוא חס ושלום מבזה את הסוכה. זה חמור מאוד, צריך לכבד את המקום של הסוכה. יש כאלה משחקים פוקר, קלפים. אני אגיד לכם את האמת, כל המשחקי קלפים למיניהם זה בכלל לא ראוי, בפרט
להשתדל מה שאפשר. אני לא אומר שזה איסור גמור, בפרט אלה שיש עליהם את הסימן של השתי וערב, הצלב למיניהם, זה לא כדאי, יש בזה טומאה. במה? בסמל הזה. לכן, יש כאלה, על מה אתה מדבר? על קלפים, כל השנה. אבל מה שכן, יש כאלה קלפים שהוציאו, ראיתי את זה, גם לילדים שלי יש את זה, קלפים שאין בהם את הסמל של השתי וערב, עשו סמל אחר כביכול. בזה אין בעיה, זה נקרא ספידי כיף, לא זוכר מה זה נקרא, משהו כזה, יש קלפים, אותו עיקרון, אותו הכל, רק סמל שונה. אתה מדבר על טקי, אתה נראה. כל מיני דברים, אדם יכול לשחק בזה, ליהנות, בסדר, מי שומע. זה ה... גם אין לשחק על כסף, זה אסור, ודאי. כן, שתיבה. פה אין לנו מהמרים פה. אוקיי. אני מקווה שמי שרואה את השיעור הוא לא מהמר גם, כן? טילטן זה טילטן. למרות שאני מקווה שאשר שהוא לא הגיע היום, הוא יראה, הוא ישמע את זה, שאני מקווה שגם בשבילו שהוא לא מהמר אשר, כן? אשר משחק על סוכריות. אני הייתי רוצה להמר, אבל אין כסף. אתה בקזינו, לא דני? אני אגיד לכם משהו? לא, אני צוחק, חס וחלילה. אתה רולטה יותר. לפני כמה זמן הגיע איזה יהודי אליי לאחד השיעורים, הוא אומר לי שאני אברך אותו שהוא יזכה בלוטו, אמרתי לו כמה כסף אתה מחלה על הלוטו הזה? הוא אומר לי נכון, אמרתי לו אתה מכור. אמרתי לו אתה מכור. וואו. כמה כאלה? אתה יודע כמה כאלה אנשים אני אומר להם אתה מכור? אני יודע, יש אנשים מכורים. יש אנשים מכורים. אני רואה את זה על הבן אדם. וואו. אני קולט את הבן אדם. כל הנהגי מוניות אצלנו שם. אז נהגי מוניות, אתה רואה בן אדם, מסכן, מרוויח משכורת, אתה רואה אותו הולך לבסטה הזאת של הלוטו, אתה רואה אותו, כל פעם אתה עובר, אתה רואה אותו שם. וואו. מה אתה עושה? וואו. מה אתה עושה? ומה, אתה לא חושב על המשפחה שלך? עזוב. זה עוד טוב זה. תגיד לי, אתה לא מבין את זה שאתה מכור? אתה לא יכול להפסיק. וזה כלל בידכם תנקטו. כל דבר שיש בו התמכרות, זה אדם נשאב לטומאה מסוימת. לא משנה איזה התמכרות. לא משנה, כל התמכרות היא רעה. נכון. כמה אנשים לא מסוגלים בגלל התמכרות לעישון לשמור שבת? להתמכר לבמבה אין בעיה, לא? רצינו דני, אני לא צוחק. כמה אנשים בגלל עישונים, אני לא מדבר על עישון של סמים, גם על סיגריות, לא מסוגלים לשמור שבת בגלל עישון. למה? הוא מכור, הוא לא יכול להפסיק, שורף שבת על זה. לא חבל. וכמה הוא מצטער וכמה כואב לו, לא חבל. לא חבל, פה ברוך השם אתם לא בסיטואציה הזאת, אבל כמה אנשים כאלה יש? שם מרחם. כמה אנשים מכורים לסמים לא מסוגלים להפסיק לעשן את הזוהמה הזאת ובשבת משתמשים בכל הדברים הללו וכתוצאה מזה לא שומרים שבת. אבל אם מישהו מכור, אז איך הוא יכול להפסיק להיות מכור? סתם שאלה, כללית, לא חייב... הוא צריך לעבוד על זה, מה זאת אומרת? יש אפשר לעבוד? גמילה. אתה יודע, דני היקר שלי, כמה אנשים, רק מהשיעורים, כן, אני הקטן, כמה אנשים ראיתי בעיניים שלי, שהרסו את החיים שלהם בידיים שלי בגלל הדברים האלה. כן. אם זה בתי חולים, אם זה בתי משוגעים, אם זה בית סוהר, לא יודע מה. כן. המון אנשים, המון, רק מהחבר'ה של השיעורים אצלי. תודה רבה. כמה אנשים עם השטויות האלה, ואיך עסוקים איך להגניב את זה, איך פה, איך שם, כל מיני שטויות, כל מזוהמות. הורסים... היה לי פעם איזה מישהו בשיעור, היה מגלגל סכומי כסף, משהו, כולם פה באחד הם מגלגלים. באמת. וואו. הוא הרס את החיים שלו, הרס את החיים על שלו. הימורים? סמים. סמים, וואו. מרוויח מזה הכוונה? מרוויח 10,000, בלי גוזמה. 10,000. כן. וזה עוד לא היום, זה עוד לפני כמה שנים. אבל אם הוא מכור לעשות משהו שזה מצווה, כאילו, נגיד... תתמכר למצוות במקום לעבירות. לא, אני חתם את הרב, אני מכור לקנות ספרים. אני קונה המון ספרים, יש לי 3,000 ספרים בבית. כל חודש אני חייב 2-3 ספרים, ככה. אבל האם אתה קורא אותם? אני קורא, אבל לא את כל 3,000 ספרים, אני קורא אולי 20%. כמה אפשר לקרוא ביום, 3 שעות ביום אני קורא. אבל זה בעיה, זה מצווה, אבל גם לקנות ספרים, לא זה... זה מצווה ללמוד, נכון? כן. אבל מה שאתה מגדיר זה לא לימוד. אוקיי. זה משהו אחר. זה קנייה, זה קנייה של אתה ספרים. מכור לקנייה, אתה לא מכור ללימוד. אז זה לא מצווה. אם תלמד כל היום, הקנייה אם תלמד כל היום תורה אשריך. אבל אתה אומר אתה לא לומד, אלא אתה רק אוהב לקנות. מה, אתה לא... אז הקנייה זה לא נקרא מצווה? הקנייה הזו של הספרים, עצם הקנייה עצמה זה לא מצווה. לא בדיוק. אם אתה קונה את זה בשביל התמכרות, אז זה לא מצווה. הבנתי. לא, זה נשמע. טוב, הלאה, בואו. בסוכה עדיף לא להכניס את הסירים של האוכל. מה זה עדיף? לא מכניסים, זה לא ראוי. שולחן בחוץ.
כן, בחוץ, באיזה פינה. כל אחד לפי הסוכה מה עושים אבל שלו. עם החתולים? חתולים. יש מזיגה, ואחר כך מכניסים לבית. או שסוגרים. מה, משאירים סירים בחוץ, יש עוד אוכלים... אז מכסים את זה בצורה שחתול לא יכול לגשת לשם. מה השאלה? אני יודע שאפשר נראה לי להכניס. אם שמים בצד, שולחן שלי בצד. שמים קרר ליד הסוכה, אשכרה מינים קרר. טוב. אם יש אדם הוא רגיש לקור, חושב שהוא יתקרר, מה הוא יעשה? הוא ייקח שמיכה, ייקח בגדים חמים, לא יפתור את עצמו לכתחילה ככה סתם. אבל אם יש צינה, ממש קור גדול, הוא לא יכול, אז הוא פטור. בסתמה, האדם ינסה לסדר איך הוא לא מגיע למצבים האלה. זה מתי שיש קור. ערבית, מצטרף. כמה דקות? עכשיו ערבית. כן, כן, אני... נעשה ערבית עכשיו. מאיפה? אין להם שיש אנשים? טוב, בוא נעשה ערבית עכשיו. כן? בוא נעשה ערבית עכשיו. אז דבר נוסף, צריך לתת לב לא להכניס גוי לסוכה. עדיף לא להכניס גויים לסוכה. גויים? כן? לא, למה שיכנסו? אם נכנסו אז הסוכה טרף? לא טרף, אבל... יש פה עניינים של קדושה. אם יש הכרח להכניס אותו, זה בסדר, אבל לכתחילה, אתה יודע. חכם עיניו בראשו. טוב, בואו נעבור לארבעת המינים. כתוב בתורה, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים וענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם בפני השם אלוקיכם 7 ימים. ההלכה למשה מסיני, פרי עץ זה הדר, זה האתרוג. כפות מרים זה הלולב, ענף עץ אבות זה ההדס המשולש, וערבי נחל זה הערבה. זה הלכה למשה מסיני. אתרוג אחד, לולב אחד, 3 הדסים ו2 ערבות. עם פרצה. השנה, בגלל שחל יום טוב הראשון בשבת, אז זה נדחה ליום ראשון. למה? חכמים גזרו לא ליטול את הלולב ולנאום בשבת. למה שימו ילך בידו ללמד ברכתו, נהנויו, יוצאים מרשות לרשות שאין יראו וכו'. לא משתמשים בשבת? קוראים לשופר. יפה, בדיוק. גם השנה, גם על השופר וגם על ארבעת המינים, בגלל תקנת חז"ל זה עבר יום. בעצם זה לא יתבטל, אבל זה יום אחד בשבת, אנחנו לא עושים בזה רק יום ראשון בעצם. אבל מברכים, אני... בוודאי מברכים הכל, מברכים גם שהחיינו, מה השאלה? בואו, עברנו נושא, עכשיו אנחנו ניכנס לארבעת המינים. אז כמובן שכל אדם שיכול לקנות ארבעת המינים, זה מצווה שהשם שמח בזה, ישתדל לקנות לעצמו ארבעת המינים, יש בזה עניין שכל אדם יקנה. אדם, מי שיכול להיעדר בזה יעדר, מי שלא, יכול לקחת צאת כשר לברכה, אבל העיקר שיזכה במצווה שלו. אם אדם רוצה להיעדר, ייקח יותר מאוד, אין סוף להידור. אבל כמובן, את הבסיס ודאי אדם צריך. זה הבסיס. והעיקר ההידור זה באתרוג, כן? זה פשוט. למה דווקא אתרוג? כי הוא משול ללב. לא, כאילו עם פרי עץ הדר, למה דווקא אתרוג? הלכה למשה מסיני. זה מה שהקראתי מקודם. הלכה למשה מסיני. זה קבלה ממשה רבנו שקיבל מהשם יתברך. שזה זה. הלכה למשה מסיני. אם האתרוג מורכב, לא יוצאים בזה ידי חובה. באתרוג מורכב. לכן להיזהר לא לקנות מורכב. אבי, כן? לשים לב לזה. מורכב זה שהוא מורכב על עץ אחר? כן, הרכיבו אותו. לכן, יש כאלה שאומרים שהאתרוג תימני ואתרוג מרוקאי הם יותר מיוחסים, יש כאלה אומרים שזה קלבריה, בכל מקום יש תעודת כשרות, אנחנו סומכים על זה. בסדר? אדם הוא לא יקנה מאיפה שהוא לא יודע. רק תעודה או שאפשר לבדוק פשוט? בדרך כלל המוכרים מחזיקים לך מאיפה זה. מה אני נגיד למשל, מה שמזיקה אותי השנה, קניתי ממישהו אני יודע מי בעל הפרדס. יפה. אני נגיד מכיר את המוכר שהוא ירא שמיים. בסדר, אז תשאל אותו מאיפה זה מגיע. תשאל אותו מאיפה זה מגיע. אפשר לגדל לעצמך אתרוג? אתה יכול? חמי ככה עושה, חמי מגדל אתרוגים. הוא לעצמו, כן, יש לו עץ אתרוגים, הוא מגדל. טוב, האתרוג צריך שיהיה מותר לאכילה, לכן אדם שרוצה לאכול אתרוג, הוא צריך לאסר אותו. אז לאסר? כאילו ש... לאסר? כן, לעשות מעשרות. עכשיו, להיכנס לכל ההגדרות של 4 מינים, יש ריבוי הלכות בזה. מכל מקום, אני אגיד בקיצור נמרץ על האתרוג. אז דבר ראשון צריך שהאתרוג, כן, הוא יהיה שיעור 54 גרם ומעלה, שיעור כביצה ומעלה.
להשתדל איך עד אפשר שהשליש העליון שלו שהוא נקי מנקודות. זה נקי מנקודות שליש עליון, זה כבר נקרא מהודר. יפה? כל השאר זה בונוס. צורה יפה, בונוס. האם הצורה שלו פחות יפה? עכשיו יש כאלה אוהבים גדולים, יש כאלה אוהבים קטנים, יש כאלה אוהבים צהובים, יש כאלה אוהבים ירוקים. מי שרוצה להציב אותו, יכול לשים אותו עם תפוחים אדומים, זה יעזור לו להציב אותו. יש הרבה עניינים, ממש הכל בקיצור נמרץ, כי יש לנו עוד... מה שכן צריך לשים לב, שהאתרוג לא חסר בו, לפעמים יש חור באתרוג, שזה לא יהיה חסר, אם חסר זה בעיה. לכן לשים לב שאין לו נקודה שהיא חסרה, כביכול אין לו חור. אין לו איזה משהו שהוא כביכול אכול ממנו, מהאתרוג. זה לגבי האתרוג. מה שכן, באתרוג מה שיכול לפסול, אם יש נקודה שחורה על החלק העליון, זה יכול לפסול את האתרוג. נשים לב שאין נקודה שחורה בפרט על החלק העליון. זה מאוד חשוב בנושא של האתרוג. אנחנו עוברים ללולב. אם הלולב נקטם ראשו, כן, פסול. אורך הלולב לפחות 32 סנטימטר, שאין לולב פחות מזה נראה לי. כל הלולבים בלי עין הרע מטר ומעלה אני חושב. אז אין בעיה באורך. עלים סגורים בדרך כלל עם הלולבים, ובדרך כלל אדם לא קונה עם לולב שהשפיץ שלו שבור. אז בדרך כלל בלולב אין בעיות. בדרך כלל, רוב הלולבים כשרים. רוב הלולבים כשרים. כן, הספרדים. רובם כשרים. יש כאלה שמחברים לקחת קורה, שהוא סגור לגמרי, שהם לא רוצים לקחת ספקות, שזה סגור 100%. יש כאלה מן אחינו האשכנזים, שהם דווקא רוצים לבדוק עלה לוודא שהוא סגור 100%. התיומת. מכל מקום, זה וזה, יבואו ברכה על ראשם. אין בעיה. זה לגבי הנושא של הלולב. מה שכן, יש כאלה מקפידים להשתדל שהוא יהיה ישר, לא יקום. יש כאלה קצת, יש להם נטיות כאלה. להשתדל לקחת לולב ישר. זה לגבי הלולב. דיני ההדס, ההדס לכתחילה, כן, יש כאלה מחברים ב-30 סנטימטר, כן, מעיקר הדין מספיק 24 סנטימטר האורך שלו, והוא צריך שיהיה משולש. ואם לא, אז לפחות רובו משולש. מה זה משולש? ששלושת העלים שלו יוצאים באותו גובה. אם כל ההדס, כל העלים שלו באותו שורה, זה הדס מאוד מהודר נקרא. בדרך כלל מה שמגיע אחרי שיש כמה נגלות של מיונים, שיש שתי נגלות של מיונים, אז ההדס הזה, אם הוא עובר שתי נגלות, בדרך כלל הוא כבר אמור להיות ברמה מאוד גבוהה של כשרות. זה ההדסים. יש כאלה מחמירים לבחור הדס אחד אישי, לא חייב. יש כאלה אריזות, קונים 3 הדסים, זה ממוין, יש לזה כשרות, יש לזה הידור, זה מעולה. בסדר? זה לגבי השילוש של ההדס. אם נשר עלה אחד מכל ג' עלים, עדיין ההדס כשר. אם נשרו רוב עליו, ההדס כבר הוא בבעיה. אם נקטם ראש ההדס, כן? זה כשר. לכתחילה, כמובן לקחת הדס שלם, אם נקטם ראשו, בדיעבד זה כשר. אם יבשו עליו, אם הם עדיין ירוקים, אפילו שהם נפרחים קצת, זה עדיין נקרא כשר. אם הוא ממש נפרח לחלוטין, זה כבר בעיה. מה עושים כדי שההדסים לא יתייבשו? אז יש כמה רעיונות. יש כאלה, שמים את זה בנרתיק, שהפנים של הנרתיק הוא עשוי מחומר מבודד. דהיינו שהוא מצופה סוג של ניילון עם כסף, עם נייר כסף כזה. ראיתי את זה, נכון. יש כזה דבר. יש כאלה, פשוט, מה עושים? הם משרים את זה באיזשהו קנקן, באיזשהו משהו, והוא כל הזמן בתוך המים. יש כאלה שעוטפים את זה עם מגבת לחה, כמו שכהן אומר. יש כאלה לא עושים כלום, אלא מה? מרטיבים אותו מדי פעם. ויש כאלה שמהדרים ומחמירים, מחליפים את ה... אני עשיתי ככה שנה שעברה, התייבשו לי, החלפתי. קניתי כמה סטים. למה אחרי זה אתה קונה את ההדסים ואת הערבות באמצע החג חול המועד, אז הרי כמה... 20 שקל אולי. ממש, כבר מחיר מאוד מוזל, כי אין להם כל כך מה לעשות עם זה. מה שהלך הלך, מה שנשאר להם, רק רוצים להשתחרר, אז אתה יכול לקנות את זה 5 שקל. לערבות יש הלכות? רגע, צדק. לאט לאט. אנחנו, איך אומרים, אנחנו יורדים מהחמור אל הקל. זה לגבי ההדס. אז הנה,
אמרת ערבה, נגיד ערבה, אותו אורך של ההדס צריך להיות אותו אורך של הערבה, מינימום. אז אני חוזר, בדרך כלל האורך הוא מגיע שיש את האורך הזה. רק מה, אם נראה לך קצר, אז עדיף שתמדוד אותו. אם יש בו 32 סנטימטר, מעולה. זהו. זה ה-the best, כי אם יש לו 24, מצוין. בדיעבד אפילו 20. אורך הערבה. אם נשרו העלים של הערבה, היא לא נפסלת. אלא אם רוב העלים חסרים. ורוב של כל עלה ועלה חסר, זה גם כן פוסל אותו. צריך להיזהר בלכתחילה שהדבר מצוי שהעלים נושרים על ידי הנענוע. לכן, מה אמרנו? ישים איזה משהו לך, לשמור על זה, כי על ידי הנענועים וההתייבשות, העלים נושרים. לכן נשמור על זה. אם נקטם הראש, זה פסול. ומה? בערבה. נקטם ראשה פסול. אבל אם נקטם רק העלה, זה כשר. אז לכן, אם נשבר החלק העליון של הערבה, הערבה נפסלה. אבל אם רק העלה נשר, זה עדיין כשר. הבנו? מעולה. אם יבשו העלים שלה, אם הכל יתייבש, הרוב פסול. אבל אם היא כמושה, אבל היא לא נקראת מרוסקת כביכול לחלוטין, זה כשר. עכשיו, כמובן בשבת זה מוקצה, לא לטלטל את זה בשבת. אז לא לוקחים את זה בשבת אם אני עכשיו... לא, מכינים את זה במוצאי שבת. או יום שישי או מוצאי שבת מכינים את הסט השבת. עדיף מוצאי שבת. אין בעיה, בבריאות. מה שטוב לך. איך שנוח לך. אדם צריך להיות חכם, רבותיי. לא, כי יום שישי אתה תכין אותו, סתם יושב בבית, יתייבש. לא יתייבש, אבל מהצד זה לפעמים יום שישי. אדם גם ככה עמוס לחוץ. אפשר להכין אותו ביום ראשון? אתה יכול להכין יום ראשון בבוקר. לכן אמרתי, איך שנוח לכם, רבותיי, להיות חכמים. אני פה בעזרת השם משתדל להכין אתכם לכל הדברים בחיים. למה? לפעמים האדם הוא לחוץ. אז מה, עכשיו תכין, תעשה, אמא שלך עכשיו צריכה אותך, אשתך צריכה אותך, אתה צריך לעשות זה משהו דחוף. אני תמיד עושה את זה חול המועד. אז למה בלחץ? הנה, תעשה את זה במוצאי שבת בנחת. או שתיקח לך זמן, תעשה יום שישי בצורה נורמלית. למה בלחץ? זהו. הרב, לגבי הערבות, שמתי לב שהערבות של ההושענות הן בדרך כלל נהיות יותר מהודרות. אפשר להשתמש בהן לערבות רגילות? אתה יכול להחליט, אין שום בעיה. זה לא משנה, כן. כמה זמן התפילה ביום ראשון? פשוט מאוד, אתה יודע למה? כי בדרך כלל הערבות של ההושענה רבה הן ערבות טריות. מה שאתה מקבל בתחילת החג, יושב במקרר כבר. מה שאתה מקבל בסוף, זה טרי. לא, אבל גם ביניהם יש הבדל, הן בדרך כלל יותר אדומות כאלה, יותר... זאת שלבלוב, מי שרוצה. התפילה ארוכה ביום ראשון? יום ראשון בבוקר התפילה יותר ארוכה כי יש מוסף. חול המועד זה מוסף, כן? נכון. לא, תכין קריאה, מה? איפה נעלמת להם פה? אני שאלתי עליך, הגעתי איזה פעמיים, שאלתי איפה אמרו... שאלתי עליך פה, שאלתי עליך שם. תראה כמה כולם אוהבים אותך. תודה. לא, זה היה לפני כמה שבועות, הייתי פה פעם אחת. שואלים עליך, אבל חסרונך ניכר. טוב. אז טוב, יש ריבוי הלכות רבות, אבל צריך להגיד גם משהו ככה. כמובן יש הלל, יש תפילה מיוחדת בחול המועד. אבל בואו, אנחנו נעצור עם ההלכות וככה נגיד כמה דקות לגבי הנושא של סוכות. צריך לדעת שסוכות זה זמן מיוחד, כמו שהזכרנו מקודם שעל זה נאמר, מה? פרשת שבוע אין. מתי שיש מועד נופל בזמן, זה הזמן של סוכות. זה כביכול פרשת שבוע. אז מה, שם באגף האחורי שם, אני מציע להירגע לפני שאני אבוא לעזור לכם להירגע, כמו שאומרים. כל שבוע יש פה אטרקציות. פעם זה סוכריות, פעם זה אלה שלא באו שבוע שעבר, אז הם משלימים לשבוע הזה. מה שפה תמיד תוסס. משלימים בגרויות, לא משעמם. הנה, פה רובכם, מה זה רובכם? חוץ מאחד, אף אחד לא היה פה שבוע שעבר. כל השבוע שעבר... אבל הם לא פה עכשיו. רוטציה. לפני כמה שבועות היה פה בכלל רוטציה אחרת. ברוך השם. יש כמה הרכבים. יש כמה הרכבים פה. אני לא מצליח להבין למה זה לא מצליח להתחבר להרכב אחד מורחב.
בסדר, ברוך השם, ככה השם רוצה כנראה. זה גם צריך לקבל באהבה. טוב רבותיי, נקודה מאוד חשובה. אנחנו כבר בשעה 10, בואו לא נאריך, נעמוד בזמנים. תתרן, נכון? תקשיבו טוב. תתרש. האדם מגיע לחג הסוכות, הוא צריך, הוא צריך להיכנס לחג הסוכות בצורה ראויה. מה זה צורה ראויה? תקשיב אבי. האדם מגיע לסוכות, הוא צריך לבוא בצורה ראויה. כמו שאדם, כל חג צריך להיכנס לצורה ראויה, ככה גם בחג הסוכות צריך הכנה ראויה. צריך להבין שהאדם שהוא זוכה והוא בתוך סוכה, הוא נכנס למקום שכל הקדושה שמה. לא דבר רגיל. למה השם רוצה שנעשה סוכות? רבותיי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אבל השם רוצה שנדע להכיר טובה. תראה איך אני דאגתי לך, יצאת ממצרים, סידרתי לך ענני כבוד מכל הכיוונים, דאגתי לך ענן שיאשר לך את הדרך מקדימה, היה לך מיזוג אוויר אוטומטי, לא היה צריך מזגן. עם ישראל יוצא, חם במדבר שם, חם בסיני, חם! אבל עם ישראל זה לא מזיז, למה הקדוש ברוך הוא דואג לצנן להם את החום הזה, הוא דואג לתת להם את הטמפרטורה המתאימה כל הזמן. ומה, תגידו, הרצפה שם בטח בוערת, אדם הפעם, מישהו מכם פה הלך פה על חול לוהט של אמצע הקיץ במדבר, הכפות רגליים נשרפות. אבל מה? מה? השם יתברך דאג להם בא מלמטה. הכל, ברוך השם. למה בעצם השם ככה? נעים. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. השם דואג לה. בנים אתם להשם אלוקיכם. כל אחד הוא בן שלו קדוש ברוך הוא. אבל מה? אבא רוצה גם שיכירו לו טובה. איזה אבא כל הזמן עושה טובות לבן שלו. אבל אם הבן אף פעם לא ידע להגיד טובה לא נעים. אז חלק מהסיבות, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, אני זוכר לך טובה. אני זוכר לך טובה. לכן אני מגיע, שאני זוכר על מה זה בכלל מהות של חג הסוכות. רבותיי, על מה עושים סוכות. לכן אני מקדים את הטעמים הללו, למה עושים סוכה. חייב אדם לדעת אותם. לפעמים אדם מגיע, יש חג סוכות, כן, יש חג סוכות, ברוך השם, יש סוכה, יש... מה הסיבה? למה יש סוכות? לא יודע. תדעו. זה אחר לענני הכבוד, או כנגד הסוכות, זה מחלוקת בחז"ל, אבל מכל מקום, היסוד הוא אותו יסוד, שאדם חייב לו הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, שאדם יזכור, בוא בורא עולם הוציא אותי ממצרים, הוליך אותי במדבר, דאג לי כל הזמן הזה, איך הוא סידר אותי. הבגדים לא יוצרים תפיסה. ובמקום לעלות ולרדת שם, הקדוש ברוך הוא אישר את השטח. וגם כל החיות מסביב, הקדוש ברוך הוא דאג להם, שלא יציקו, לא שועלים של המדבר שם, ולא עקרבים, ולא נחשים וכלום. זה הקדוש ברוך הוא סידר את זה. זה ענני כבוד. כנגד ענני כבוד אנחנו עושים סוכות, רבותיי. בסוכות אנחנו יושבים, אנחנו מתקדשים, זוכים לקבל את האושפיזין. אתם יודעים מה זה האושפיזין בסוגות? אנחנו לא נמצאים שם, כן? אבל פעם שמעתי סיפור על רבי חיים. מישהו אמר לו משהו על הסוכה, אמרו לו, אני לא יודע מה איתך, אבל אני רואה שהאושפיזין אצלי. הוא זכה לראות. אתם מבינים על מה מדובר? אדם יכול לזכות לראות את האושפיזין. כן. ככה שמעתי. הוא אמר, איך יעקב אבינו דומה לסבא שלו, אברהם, משהו כזה? שמעתי שהוא אמר. לא יאומן איך הוא דומה לו. מה זה? כן. מגיעים האושפיזין ממש. לכן צריך להשתדל להשאיר כיסא לאושפיזין. ולקבל את האושפיזין. אתה יודע מה זה? באים האושפיזין, נמצאים אצלך, מברכים אותך. וואו, איזה דבר זה. לכן, תפוס את הרגעים הללו, תפוס אותם, תנצל אותם. תשב בסוכה, תקרא תהילים, תקדש, תתאר, תדבק בקדוש ברוך הוא. אדם שחלילה לא זוכה שיהיה לו סוכה, לפחות תלך למקום שכן יש סוכה. אתה לא חייב ללכת כל הזמן להיות שם, לא מתאים לך, לא נעים לך. אבל לפחות קצת. בלי נדר, אם השם יזכה אותי, אני בלי נדר שבוע הבא, אנחנו נעשה, אם הקדוש ברוך הוא ייתן אותו זכות ערב אחד, נעשה שיעור אצלי בסוכה, ככה תבואו כולם ביחד. סוכה, ביחד, בשמחה. זמן שמחתכם, זה הזמן היחידי שנקרא זמן שמחתכם, החג היחידי, זמן שמחתכם, מה זה? זמן שמחתכם רבותיי, האדם שואף שמחה גדולה, עצומה לכל השנה, כולם מחג הסוכות. איזה שמחה, כמה שמחה אדם יכול לקבל מחג הסוכות.
לכן האדם צריך להתפלל על זה. בורא עולם מזכה אותי לקבל את השפע של השמחה בסוכות, שיהיה לי את זה לכל השנה. כמובן שהאדם צריך לבוא במצב של קדושה. אתם יודעים, אחד הסיבות שאומרים שהאדם שחס ושלום, כן, לא עלינו, גם אם יעשה איזושהי עבירה, זה לא עבירה בין כיפור לסוכות. למה זה? יש אומרים שאין זמן כי עסוקים במצוות, אבל יש פירוש שמסבירים מה האדם, הנה, הוא עשה עבירה סופו של דבר, אז מה? הכוח של הימים הללו כל כך גדול שאין כוח לעבירה לעלות. תבינו מה זה. אתה התקדשת ביום כיפור, התפללת, אתה זכית לקבל ימים נוראים, עכשיו אתה מגיע לזמן של זמן שמחתנו. אין לעבירה כוח אפילו לעלות. תראו מה זה, כמה המצווה גדולה, דני. כמה המצווה גדולה. כמה המצווה מקרינה אור על הנשמה שלך. אנחנו לא רואים את זה, לא מבינים את זה, אבל זה ממש ככה, אסף. מאוד מאוד המצווה מהירה על הנשמה שלך. תזכה, תקבל עוד אור. תקבל כלי גדול יותר לשנה הבאה. עכשיו תכין את זה. זה תלוי בהכנה שלך. אתה רוצה להיות שמח, שמחה אמיתית, נכון? שמחה אמיתית בלב, מי לא רוצה שמחה אמיתית? אני ביום כיפור היה לי התעלות גדולה. ברוך השם. נו, ברוך השם, זכית. תמשוך את זה הלאה. כמה אנשים, רבותיי, משתמשים בכל מיני חומרים להיות בשמחה, לברוח מהמציאות שלהם. אם זה מסיבות, ואם זה סמים, ואם זה אלכוהול, ואם זה שטויות. למה זה? רוצים להיות בשמחה, רוצים לברוח מהמציאות הרעה. אדרבה, תמשוך לעצמך שמחה אמיתית למציאות טובה ונעימה של כל השנה עכשיו. הכי כיף להשם. בוא, תוציא את זה מהקדושה. למה להוציא את זה מכל מיני מקומות של טומאה? בוא עכשיו תוציא את זה בסוכות, תוציא שמחה אמיתית לכל השנה לחיים שלך. אתה יודע מה אתה עושה? אתה מושך שמחה לכל השנה לנשמה שלך. שמחה אמיתית. ומי לא רוצה שמחה בלב? כמה פעמים האדם מגיע, פתאום יש לו עצבות בלב, פתאום יש לו מראה שחורה חס ושלום, פתאום יש לו איזה דיכאון, פתאום יש לו איזה חוסר שמחה והוא לא מבין למה. אדרבה, פה אתה מושך שמחה. עכשיו תעבוד, עכשיו תתקדש, עכשיו תכין את עצמך, תעבוד בסוכות, ששנה הבאה יהיה לך פחות עצבויות, פחות דיכאונות, פחות צער. עכשיו זה הזמן. עכשיו זה הזמן של ההכנה שלך. אתה מושך עכשיו על כל השנה הבאה, שמחה. השמחה שלך עכשיו, אתה תמשוך אותה. כמה שמשכת, משכת, מה שלא משכת, לא, תהיה בריא. אז אל תפספס. חול המועד, מי שיכול, ראוי ללכת עם בגדים יפים, ראוי לאכול סעודה בחול המועד, כן? חול המועד זה זמן מיוחד, יש גם הלכות בחול המועד, לא כל דבר מותר בחול המועד, זה לא כמו שבת, נכון? אבל יש בו קדושה, מי שיכול ייקח חופש מהעבודה בחול המועד, לא כדי לעבוד בחול המועד, מי שאפשר. מי שלא יכול, כן, אז ינסה לצמצם את העבודה בחול המועד, אבל שלא יהיה כמו מתכונת רגילה של העבודה. אבל אני מנסה לפחות כמה ימים לקחת חופש. אז מצוין, יש לך אפשרות לכמה ימים חופש, ברכה. וכמובן שיום חמישי הבא, זה ליל השנה רבה, כן? אז אם השיעור יהיה, אז אנחנו בליל השנה רבה קשה לנו שנעשה שיעור. נעשה רביעי? אז אולי ביום רביעי, אם ירצה השם, נעשה שיעור אצלי בסוכה, אם השם יזכה אותנו. בוא נראה, נעמוד בקשר, אני אשתדל לעדכן, ובעזרת השם תעדכנו אחד את השני לפי המצב. בעזרת השם, בלי נדר, אני אביא לך יין טוב. או, עכשיו אתה מדבר. ויסקי טוב. כל אחד מה שהוא אוהב. תעבור, בעזרת השם, השם יזכה אותנו, שבעזרת השם יהיה שפע גדול, ונשמח ביחד. מה שכן, רבותיי, נקודה אחרונה, כן? חשוב להגיע לחג הסוכות, בנוסף לשמחה ולמקווה ולהכנות ולארבעת המינים וכל העניינים. חשוב להגיע במצב, ואני חוזר על זה למרות שאמרתי את זה בהתחלה, במצב שאדם הוא רגוע נפשית. לפעמים מגיעים בפרט לחגים, שבתות גם, אבל בפרט לחגים, איך אומרים, תסלחו לי למילה עם הלשון בחוץ. להיכנס לחג בלי כל השיגונות האלה. להיכנס לחג בנעימות, כדי שאדם יוכל לשרות את השמחה עליו. חבל לפספס, חבל לפספס, להשתדל. השם יזכה אותנו, אנחנו לא יודעים מה יהיה, לפעמים אדם מקבל ניסיון דקה לפני החג. הנה סיפר לי איזה צדיק אחד, צדיק הזכיר דירה, ערב ראש השנה, הזכיר דירה בדיוק. קומה ראשונה, כל הביוב הציף את הדירה. הסוחרים רוצים לברוח לו. ערב חג מי הוא מביא שעתיים לפני כניסת החג, איזה בלגן, איזה זה. יש ניסיונות. של אמונה, של שמחה, יש ניסיונות. עכשיו תחפש שעתיים לפני כניסת החג, כל הבית ג'יפה, איזה כפרת עוונות.
יש ניסיון. הוא הבעלים של הדירה? הוא הבעלים, הוא הזכיר את הדירה. הוא הזכיר דירה. ויש תיקונים, יש ניסיונות. אבל רבותיי, לדעת דבר אחד. הקדוש ברוך הוא מביא ניסיון שאתה יכול להתמודד איתו. אם לא היית יכול להתמודד, לא היית מקבל ניסיון. קיבלת, אתה יכול להתמודד. איך? הוא כבר יביא לך את הכוחות. אתה תתחיל. הקדוש ברוך הוא אומר, פיתחו לי פתח, כפתחו של מחט. כמה החור של המחט? קטנצ'יק. ואני אפתח לכם פתח, כפתחו של אולם. תפתח לי קצת. קצת תרצה אותי, קצת תשתדל, קצת תטרח, תראה לי שאתה רוצה, תילחם בשבילי קצת. אני אפתח לך הרבה. זהו. הרבה אני אפתח לך. זה הבטחה של השם. ומי לא רוצה שהקדוש ברוך הוא יפתח ברבותיי? אז בואו נשתדל לכבוד השם יתברך. להתחזק בתורה, ביראת שמיים, במידות טובות, בשמחה, בקדושה. יהי רצון שהשם יפתח לנו את אוצרו הטוב. אמן. ויתקיים בנו הברכה, והריק אותי לכם ברכה עד בלידי. שפע גדול ברוחני ובגשמי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, שיהיה לכולם חג שמח, שיהיה לכולם חג מתוק, חג של קדושה.